עבודת שחקן התיאטרון יכולה להיראות מבחוץ כעבודה מאוד נוצצת, אבל כל שחקן יעיד שעבודת השחקן היא עבודה מורכבת, שכוללת בתוכה לא מעט אלמנטים. כדי להבין קצת יותר מה זה בעצם אומר להיות שחקן, נשוחח היום עם תום גרציאני, שחקן תיאטרון באר שבע שחווה את עולם הטלוויזיה, הקולנוע והתיאטרון. אני רוצה להתחיל איתך בשאלה אישית דווקא עליך. מה משך אותך להיות שחקן בכלל? אני חושב שזה תמיד איזה גרעין שהיה בפנים. בבית ספר עשו לנו איזה חוג כזה של תיאטרון ו... והמורה נתנה לנו איזשהו נתון לעשות איזושהי סצנה מאולתרת, ואני זוכר שפשוט עפתי שם, וזה היה חוויה מאוד מאוד עצמתית, ואני חושב שזה היה איזה רגע שהבנתי שכנראה בא לי לעשות את זה. וגם אני חושב שבגדול הייתי ילד די מופנם, די ביישן, די לא מראה רגשות. והמשחק תמיד היה איזה מקום, איזשהו פתח לחוות רגשות בעוצמה גדולה. אני אשמח אם תכניס אותנו קצת לחדר החזרות, לעבודה על דמות. זה מתחיל בזה שקוראים את המחזה ומנסים לפענח ולהבין את הסיפור, ואיזה סיפור אנחנו מספרים, ומה הדמויות, ומה כל דמות מחפשת, מה היא רוצה, לאן היא רוצה להגיע, לאן היא שואפת. וזה עבודה מאוד מאוד קשה, כי זה המון עבודה של חיפוש. אתה מנסה לחפר על איזשהו חוסר. לנסות להבין מה חסר לדמות הזאת, ואיך הוא מנסה להשיג את הדבר הזה. תוך כדי אני מנסה להבין איך הדמות הזאת מדברת, באיזה קצב, איך היא זזה, איך היא הולכת, איך היא מגיבה. ובסופו של דבר אני מסתכל, מנסה להסתכל מנקודת מבט חיצונית על כל הדבר, ולראות שאני באמת משתנה. שאני מתחיל מנקודה אחת ומסיים מנקודה אחרת, ואני לא כל ההצגה רק צועק, או רק עצבני, או רק עצוב, או רק... כי דמות, אם היא לא עוברת מהלך, אין לה סיפור. אולי השאלה שמעניינת כל שחקן מתחיל, איך לומדים כל כך הרבה טקסט? יש לך אולי שיטה שאתה יכול לשתף אותנו? אני מניח שלכל אחד יש את השיטה שלו. מה שעובד לי זה פשוט לקרוא הרבה פעמים את הטקסט ולנסות לזכור תחושות או מחשבות ולא מילים. או תנועות למשל, הרבה יותר קל כמו שזוכרים ריקוד. זאת אומרת, משחק זה גם בגוף, זה זיכרון שהוא תנועתי. זאת אומרת, אם את יודעת שעכשיו את צריכה להגיד את המילה בוא הנה וללכת שני צעדים קדימה, הרבה יותר קל לזכור את זה דרך תנועה או דרך פעולה פיזית. כשיש כוונה יותר קל לזכור את הדברים. כשאתה לא מבין מה אתה אומר, אז מבחינתך רק מילים ואז קשה לזכור את זה. נכון. זה ככה אני רואה את זה. ואיך זה מרגיש לעמוד מול הקהל? גם כל כך, אחרי כל כך הרבה הצגות זה עדיין מרגש אותך? בהחלט. אני מודה שהיו פעמים שנגיד עשיתי איזושהי הצגה באבימה שרצנו איתה כמעט 300 פעמים. ויש לפעמים איזשהו שלב שאתה אומר, אוקיי, כבר לא נותר לי מה לגלות. אני חושב שכבר ניסיתי מכל הכיוונים. אבל לפעמים גם ברגעים כאלה אני מנסה להזכיר לעצמי שהכוח של התיאטרון ושל משחק זה שאם זה לא קורה כאן ועכשיו, זה לא שווה כלום. ושהקהל שבא היום לא היה אתמול. נכון. ולתת לו את, את הכבוד הזה. אני בטוחה שבמהלך האודישנים שעשית, היו גם פעמים שקיבלת לא. איך מתמודדים עם זה באודישן? הרי יש לא מעט שחקנים שמתמודדים על אותו תפקיד, אז זה חלק מה... זה היום-יום, כן, זה היום-יום. אני חושב שכל שחקן, גם שחקנים שאת רואה המון בטלוויזיה, על כל 10 אודישנים אולי עוברים אחד. יכול להיות שאני זרוק נתון שרירותי, אבל לפחות אצלי אני מרגיש. שאתה בעיקר חי את הלא מאשר את הכן. וצריך ללמוד לחיות עם זה, צריך להבין שזה לא אישי, שזה לא משהו שאתה נכשלת בו, אלא לפעמים, רוב הפעמים, זה פשוט כי, זה לא מתאים. ונגיד, תפקידים שלא לקחתי ואחרים לקחו, בסופו של דבר הייתי על המסך או בתיאטרון, והבנתי למה לקחו את השחקנים האלה, כי הם באמת יותר מתאימים. נכון שאולי אני יכול לשחק הכל, אבל אני לא מתאים להכל. ולומדים לחיות עם זה. בהתחלה זה יותר קשה, אחר כך זה כבר נהיה חלק מהשגרה. אתה שיחקת גם בטלוויזיה, גם בקולנוע, גם בתיאטרון. אתה יכול לספר לנו קצת על ההבדלים בין התיאטרון למסך הקטן והגדול? יש הרבה הבדלים. התנועות והבעות פנים והשפת גוף היא הרבה יותר חזקה במצלמה. זאת אומרת, המצלמה הרבה יותר רגישה לדברים האלה מאשר בתיאטרון. בתיאטרון צריך טיפה יותר להראות. גם ברגע אינטימי, אני צריך לוודא ששומעים אותי בשורה 15. כן. זה משימה.
אז צריך לדעת להתאים את עצמך. הרבה פעמים בתיאטרון עושים מחזות ודברים שהם מאוד מאוד קלאסיים, ישנים, שנכתבו לפעמים גם לפני 2000 שנה. בטלוויזיה בדרך כלל תמיד חומרים חדשים, מודרניים. ולסיום, מה היית אומר לילדים שצופים בנו מהבית וחולמים להיות שחקנים? יש לך טיפ לתת להם? לנו? אני חושב שאחד הטיפים הכי טובים שאני יכול לתת זה באמת להיות קשוב לעצמך ולהתנסות בדברים. אם אתה רוצה להיות שחקן, לך תתנסה בזה. אם אתה לא מתנסה במשהו, אתה לא יכול לדעת. עד שאתה לא חווה את הדבר ואתה עובר דרכו ואתה נופל וקם ומתרסק וקשה לך ואתה מתגבר, אתה לא יכול לקבל פידבק ולתת לעצמך קרדיט על כל פעם שאתה מצליח. אבל גם צריך לדעת להגיד, אוקיי, יכול להיות שזה בא בשבילי, כי זה מקצוע באמת שאם הוא לא... אם אתה לא חווה בו חוויות הצלחה, זה יכול להיות קשה. תודה. תודה לך, שיהיה בהצלחה. גם לך.